שלום, ערב טוב. קודם כל תודה על ההזמנה. תראו, הסיפור הוא סיפור סבוך, לפחות בקו שאני מייצג, וגם נדרשתי לייצג אותו הערב, הזווית של הציבור המזרחי בישראל. לפני איזו תקופה התבקשתי על ידי מוסף הארץ, שעוד לא פורסם, לנתח את ספרה של תמר גוז'נסקי, קומוניסטים מזרחים. כן, יצא וביקשו ממני לקרוא אותו ולהגיד מה אני חושב, קומוניסטים מזרחים. והשאלה שאני בדקתי היא שאלה מאוד מעניינת. פתאום בחנתי, ראיתי שבכל המאבקים החברתיים שמזרחים היו מהשכונות, דרך ואדי סליב, דרך הפנתרים, מי שלחם איתם ממש באותם שוחות חברתיות, היו הקומוניסטים בישראל. ניהלו את המלחמה באותה עקבות, באותה סולידריות, מתוך באמת נחישות ואחריות וחברותה, וזה היה מרשים. אבל אחד הדברים שעולה בספר בצורה עמוקה, שלמרות ההזדהות הזאת, ממש בבחירות שאחר כך, התמיכה במפלגה הקומוניסטית הייתה מינימליסטית. זאת אומרת, זה ציבור שלא תמך באופן עקבי בתנועה הקומוניסטית, למרות המאבק המשותף. ושאלתי את עצמי, למה זה, בעצם, למה זה קרה? איך יכול להיות שהדבר הזה קורה? אז פעם לתמר יש איזו סיבה, מפני שגם גם בתנועה הקומוניסטית המזרחים נדחקו לשולי הרשימה, אבל הסיבות היו הרבה יותר עמוקות, ואני חושב שיש לי ראשיתה של תשובה לגבי הדבר הזה. תראו, הציבור המזרחי שמגיע לישראל ועולה, הוא לא עולה מתוך אותם תמות ציוניות, של, מתוך אותה ברנריות של איזשהו יהודי חדש, או איזה קריאת תיגר על היהדות ועל המהות היהודית, הוא עולה מתוך תפיסה אמונית מוחלטת. כלומר, אם יש מי שמגדיר את הציונות אנחנו, ציונות זה אנחנו לא מאמינים באלוהים, אבל הוא הבטיח לנו את הארץ, זה דבר שלא בעצם עבד אצל הציבור המזרחי. לכן העניין הזה הוא סיפור סבוך. לכן הוא לא קרא תיגר על היהדות, והוא הגיע הנה בתפיסות אמוניות לאומיות, ולכן הביטוי הלאומי היהודי שלו זה באמצעות מדינת ישראל. ולכן עולה כאן השאלה, האם בעניין הזה, האם אפשר דרך האתגר הגדול, מתוך ביטוי לאומי יהודי עם איזושהי אוריינטציה מסורתית, האם ניתן לחולל תפיסה דמוקרטית ושוויונית מלאה? אני חושב שכן, דרך אגב. זאת אומרת, אני חושב שהקטטה היא קטטת האתמול. לדבר על המהלך של הביטוי הלאומי היהודי, וזה אני אומר שהיא קטטה שמבחינתי עדיין קיימת, אבל לדבר עליו במושגים אוריינטליסטיים, אדוארד סעידים כאלה, כאילו אין ביטוי שהוא איזה קהילה מדומיינת שהגיעה לכאן וחוללה פה בלא שום קשר למהות היהודית שלה את המקום הזה, זה איזושהי קריאת תיגר על תפיסה לאומית, אמונית ודתית, שלפחות הציבור שאני בא ממנו מאמין שזה הביטוי, שמדינת ישראל היא הביטוי המוחה של הדבר הזה. אבל אני חושב, וזה דיבור על העבר, זה דיבור על קטטת היום, או אולי גם קטטת האתמול, אבל אני חושב שמה קורה לנו, וזה אני אגיד איזושהי הערה אופטימית, אם אנחנו באמת זונחים את הקטטה הלאומית. אני מציע לזנוח את הקטטה הלאומית. יש לי זה שתי דוגמאות טובות לכך. אני חבר הוועדה הגיאוגרפית של משרד הפנים היום, לא רחוק בחיפה, ושם אנחנו מסרטטים ומחלקים מפה חדשה בישראל במועצות אזוריות וערי פיתוח ויישובים ערביים, ואנחנו ממש עוסקים בזה בפועל ומעבירים אדמות, שהשאלה היא שאלה אזרחית. אנחנו מתחילים לחולל מרמת השטח שוויון אזרחי מהותי, וזה קורה גם היום. כשאני כעורך דין דן באום אל-חיראן, בפלג אבו אל-קיאן, ואנחנו מדברים על זכויותם של הבנות לשוויון באדמות שלהם, אנחנו מנהלים את זה ממקום אזרחי לגמרי. אנחנו שוכחים את הקטטה הלאומית, כיוון שזה לא מוביל אותנו לשום מקום, ואני אגיד את המילה האחרונה בעניין הזה, אני מאמין בכינונו של בית מזרחי, דמוקרטי ושוויוני, באופן שמקיים את הדמוקרטיה המלאה, בלא לוותר על תג אחד מבחינת האוכלוסיות שיכולות לחיות בשוויון מלא בארץ הזו. תודה. תודה רבה.